שאלה 13. שאלה 13, יש לנו כאן חישוב מצטבר, חישוב מס מצטבר. אז בואו נפעל בהתאם לשני השלבים. בשלב הראשון אנחנו ניקח את סך ההכנסה הממוצעת לאותו חודש, ובשלב השני את ההכנסה שהייתה עד חודש לפני. אז יש לנו כאן בחור שעבד 8 חודשים והרוויח 9,261 כפול 8 חודשים, ועוד ההגדלה 18,243. את כל זה אנחנו מחלקים ב-9. 10,259. גדולות אתם. 10,259 זה בעצם ההכנסה הממוצעת. מפחיתים את המדרגה, מכפילים באחוז מס 21% ועוד 1,050 שווה 1,312. זה מס תיאורטי. זיכויים, בואו נראה מה הזיכויים שיש לעובד הזה או לעובדת. שני ילדים, אחד בן 6 ואחד בן 4. תושבת 2.75, הילד בן 6, הילד בן 4. את כל זה אנחנו מכפילים בערך נקודת זיכוי. כמה? 1,253. אוקיי. לא קריטי. אוקיי, מס לתשלום. כמה? 58.9. אוקיי. האם אנחנו מכפילים את זה? כן, כפול 9 חודשים, סך הכל 531. 9,261 פחות 9,010 כפול 21% ועוד 1,050 שווה 1,103, מס תיאורטי, זיכויים, לא צריך לחשב שוב, 1,253, מס 0. אוקיי, אז יש לנו, צריך להיות, בוא נעשה פה עוד קו, צריך להיות 531, שולם 0, יתרה 534.